על כל הערכים של בן אדם, וזה מה שבאמת אמרת, אני חייבת להגיע לבן אדם הזה. כאילו, דיברת כזה שאי אפשר לעמוד מול המילים שלך. אני אומרת לך את האמת, היו לי דמעות בעיניים, כי זה נדיר לשמוע בן אדם דתי שמדבר על דו-קיום ועל שלום וביטחון, ולא על התלהמות ואלימות ונעשה ונאיים והכל. ואת זה אני רוצה לשמור, ממש. זו העיר שלי, נכון, אני לא נולדתי, כאילו, אני לא גרה כאן, אבל יש לי אחיינים, יש לי משפחה, ובשום אופן אני לא רוצה שגם הם יתחילו לחשוב שהיהודי הוא האויב שלו, כי הוא לא. אני גרה בצד השני המון שנים, וזה לא נכון. בתנועה האסלאמית אני יודעת שהיא עובדת טוב. היא מפתה צעירים, היא קונה להם, היא זה. אני שמח לשמוע את הדברים שלך. אני חושב יש ביטוי שאומר ניכרים דברי אמת. נכון. ניכרים דברי כנות מדברייך. אני חושב שיש פה מציאות מסוימת שאנחנו נקלענו אליה, וזה בכלל לא משנה אם אנחנו רוצים אותה או לא רוצים אותה. יש את הרצוי ויש את המצוי. יכול להיות שמבחינת הרצוי, יהודים רוצים לחיות רק בסביבה יהודית, והערבים רוצים לחיות רק בסביבה ערבית. זה אולי הרצוי, אבל המצוי הוא לא כך. המצוי שאנחנו נמצאים פה, מוסלמים נמצאים פה, ונוצרים נמצאים פה, ויהודים נמצאים פה. עכשיו מה לעשות? לגרש? שיהודים יגרשו את הערבים, שהערבים יגרשו את היהודים. ממש לא. זה לא מציאותי, זה לא אנושי, ואסור אפילו לחשוב בצורה כזאת. יש לנו פה, אנחנו נמצאים פה וצריכים לגור כולנו יחד ולחיות ביחד. כמובן, איך חיים ביחד? יש רק נוסחה אחת. כאשר כל אחד יכיר ויכבד את המנהגים של האחר, ואת התרבות של האחר, ואת הדת של האחר, אז אפשר לחיות ביחד. אם אני אכבד את הדת שלך, ואת תכבדי את הדת שלי, אז זה בסדר גמור. זה היה ככה. ועכשיו, אני רוצה לחיות את החיים שלי, ושאף אחד לא יפריע לי. בדיוק כמו שאת רוצה לחיות את החיים שלך, שאף אחד לא יפריע לך. אז למה אנחנו צריכים להפריע אחד לשני? למה גם לחיות בפחד? וזה גם לא מפריע. מפריע לי. מישהו בא אליי ואומר לי שהמואזין מפריע לו. אני אומר לך את האמת, המואזין לי לא מפריע. באמת שלא מפריע. כשעושים את זה ברעש גדול מדי, אז זה סתם מחריש אוזניים. אבל בעיקרון, למה? אני מכבד אצלם. אצל המוסלמים, המואזין פועל, אז זה בסדר. לא רואה בזה שום דבר. כן, אבל אני גרתי בוולסון, שמו רמקולים בוולסון. אז רגע, אז על פרובוקציות אני לא מדבר. אני מדבר, הדת לא אומרת לעשות פרובוקציה. הדת האסלאם אומרת לעשות פרובוקציה, לשים רמקולים בשביל לעצבן? לא. תשימו את הרמקולים, יש כללים, יש דת, יש מסורת, יש חוקים, יש הלכה. מה שההלכה קובעת אנחנו מכבדים, זה לא מפריע לי. כשאני רואה את הערבים חוגגים את הרמדאן, אז אני אבוא ודווקא יפריע להם. בשום פנים באופן, אני מכבד אותם, אני גם בא אליהם, אני בא לכבד אותם. אבל אני רוצה שיכבדו, שיתנו לי גם לחגוג את החגים שלי. לא ייתכן שאני לא אוכל לחגוג את החגים שלי. יש לנו פה בעיה, ואת צודקת, אני מאמין באמונה שלמה שמי שעומד מאחורי זה גורמים פוליטיים אינטרסנטיים. הם רוצים להרוויח מזה הון פוליטי. אני לא מאמין שהתושב הערבי המצוי יעשה דברים כאלו. מה שהוא חושב זה לא משנה. מותר לערבי לחשוב שאני רוצה להיות פה בלי יהודי. מותר לחשוב. אבל אתה לא יכול. אתה לא תגרש את היהודים מפה. והיהודים לא יגרשו את הערבים מפה. זה לא יעזור. אנחנו נחיה פה יחד. יש מציאות. אני רוצה לספר לך משהו יפה. לפני הרבה שנים, אמי זיכרונה לברכה שהייתה בבית חולים, באתי לבקר אותה, ובחדר שלידה שכבה גם איזו אישה מבוגרת, חולה קשה מאוד, שניהם כבר לא